אוקיי, אז אנחנו סוף סוף בחילוק בהצגה טריגונומטרית, ואני מתחיל מלהזכיר לכם. ראינו שחילוק בהצגה אלגברית הוא קצת מסורבל. בינינו קצת מעיק. קצת מעיק. למה? כי מה זה Z חלקי W? כמובן W שונה מ-0. אמרנו, זה Z, אני כופל אותו ב-W צמוד, מחלק אותו במודול W בריבוע. כלומר, בשביל לבצע חילוק, אני צריך גם לחשב צמוד של מספר, גם לחשב מודול של מספר, גם לעשות פה פעולת כפל. כאילו בשביל לעשות פעולה אחת, אני צריך לעשות הרבה עבודה. אוקיי? בהצגה טריגונומטרית, חילוק הוא קל. אז הנה המשפט שאומר איך עושים חילוק בהצגה טריגונומטרית. אם Z1 שווה R1 סיז, אנחנו כבר רגילים לסיז, תטא 1, ו-Z2 הוא R2 סיז תטא 2, אז זה שני מספרים מרוכבים, ואני רק אוסיף פה ש-Z2 צריך להיות שונה מ-0, כי אני הולך לחלק, אז Z1 חלקי Z2 זה פשוט R1 חלקי R2, מחלקים את הארים, סיז תטא 1 פחות תטא 2. קל ואלגנטי. אני מזכיר לכם מה היה בכפל. תזכורת, שתראו שזה באמת הדומה למה שהיה לנו בכפל, Z1 כפול Z2 היה R1 כפול R2, להכפיל את הארים ולחבר את הזוויות. זוכרים? אז חילוק זה לחלק את הארים ולחסר את הזוויות. אוקיי? אז בואו נעשה קודם דוגמה, אחרי זה נוכיח את זה. גם ההוכחה תהיה שורה וחצי. אז דוגמה, אז הנה שני מספרים שכבר פגשנו, 1 ועוד שורש 3i, אני רוצה לחלק את זה במינוס 3i. אלה שני מספרים מרוכבים, אני יכול לעשות את זה בהצגה אלגברית, אבל בואו נעשה את זה בהצגה טריגונומטרית. אז ראינו איך המספרים האלה, איך הם נראים בהצגה טריגונומטרית. חישבנו את זה כבר בקליפים קודמים, אז אני לא אחשב את זה שוב. זה 2 סיז 60 חלקי 3 סיז 270. נכון? זוכרים סיז? זה קוסינוס ועוד אי סינוס. אז זה שני המספרים. ולכן מה המנה שלהם? 2 חלקי 3... המילה דוגמה צריכה לזוז טיפה. הנה. 2 חלקי 3, חילקתי את הארים, סיז, אני מחסר את הזוויות. 60 פחות 270. זהו, חילקתי. כה קצר וכה אלגנטי, אפשר טיפה לייפות, כן? אז זה שני שליש, סיז, 60 פחות 270, זה כמה? מינוס 210, ואם אני רוצה לכתוב, אוקיי, בואו נכתוב את זה בשני צעדים, מינוס 210, שזה אותו דבר, כמו שני שליש, מה הזווית בין 0 ל-360 שמתאימה לזה? אני מוסיף 360 ומקבל סיז 150. זהו. עכשיו, בואו נחזור רגע, במספר הזה להצגה האלגברית, והאמת היא שזו ההמלצה. אם אתם מקבלים מספרים וצריכים להתעסק איתם בכפל וחילוק, ובייחוד בהמשך בהעלאות בחזקה ואפילו הוצאות שורשים, עדיף לעבור להצגה טריגונומטרית. אוקיי? אם במקרה מאיזושהי סיבה רוצים מכם את התשובה דווקא בהצגה אלגברית, אז חוזרים. אז איך אני חוזר להצגה אלגברית? אני קודם כל אפתח את זה
אכתוב את זה בכתיבה המלאה, קוסינוס 150 ועוד I סינוס 150, כדי שיהיה לנו קל, וזה שווה, אז כמה זה קוסינוס של 150? אז ה-A זה R קוסינוס תטא, קוסינוס של 150 זה מינוס שורש 3 חלקי 2, כן? כן, מינוס שורש 3 חלקי 2, וסינוס של 150, כמו סינוס 30, אז זה ועוד שני שליש, כפול חצי, כפול I. אז מה בסך הכל אני מקבל? אז פה יש לי מינוס שורש 3 חלקי 3, פלוס שליש I. את זה, אם אתם רוצים, אפשר לכתוב 1 חלקי שורש 3, זה אותו דבר. אוקיי. איך אני יכול לבדוק את עצמי, אם אני רוצה לבצע את החילוק בהצגה האלגברית, להכפיל בצמוד של המכנה, לחלק במודול של המכנה בריבוע, ולראות שבאמת יוצא זה. זה תרגיל טוב, אני מציע לכם לעשות את זה. עוד בדיקה שאני יכול לעשות, זה להכפיל. אז זה מה שקיבלתי. אם אני אכפיל את זה במכנה, אני אמור לקבל את המונה. בואו נבדוק רגע, נעשה רגע את הבדיקה הזאת. נבדוק. אז זה מה שקיבלתי לפני שהתחלתי בתהליך של לחזור להצגה אלגברית. אז שני שליש סיז 150 כפול שלוש סיז 270 אמור לתת לי שני סיז 60. אז איך אני מכפיל אותם? בטריגונומטרית, שני שליש כפול שלוש זה שתיים, זה מכפלת הארים, ואז אני עושה, אם פה התטא היא 150 ופה התטא היא 270, אני מחבר אותם. 150 ועוד 270, טק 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 טק, 420, מסכימים? ובואו נעשה כבר בראש, נוריד את ה-360, אז זה שתיים, סיז, 60. באמת קיבלתי את זה. בסדר? האם ברור איך מחלקים בהצגה טריגונומטרית? אוקיי, אני באמת ממליץ, כדי לקבל תחושה, לבצע את זה בהצגה אלגברית, לראות שגם שם זה יצא נכון. כמובן צריך להתאמן על עוד דוגמאות. בואו נוכיח עכשיו את המשפט הזה, נוכיח שזה נכון באופן כללי. אז אני מחק רגע את התזכורת של הכפל, נכתוב הוכחה. והיא תתבסס שוב על זהויות טריגונומטריות, כמו ההוכחה של הכפל שעשינו בקליפ הקודם. אז מה זה Z1 חלקי Z2? אני אכתוב את זה רק בכתיבה מפורטת. אז זה R1 חלקי R2. אוקיי? אולי נכתוב את זה מלא. זה R1 קוסינוס תטא 1 ועוד I סינוס תטא 1, זה Z1 חלקי Z2, R2 קוסינוס תטא 2 ועוד I סינוס תטא 2. כתבתי מהו Z1, כתבתי מהו Z2, וזאת המנה שלהם. אני רוצה להראות שיוצא זה. אז אני עושה פה פעלול סטנדרטי, לכן המילה פעלול קצת מייחסת לו טריקיות, אבל הוא לא טריקי, זה דבר מאוד סטנדרטי. אני כופל, מונה ומחלה בצמוד. ככה אני יודע לעשות חילוק בעצם. אז אני כופל את זה בקוסינוס תטא 2 פחות I סינוס תטא 2. זה הצמוד של המחנה. כופל גם את המונה בצמוד של המחנה. קוסינוס תטא 2 פחות I סינוס תטא 2. בסדר? אני לא צריך לכפול בארים, כי את הארים אני כבר רואה. מה אני מקבל? אז R1 חלקי R2 אני כבר יכול לכתוב פה בחוץ. מה אני מקבל למטה? למטה אני מקבל קוסינוס תטא 2 בריבוע. קוסינוס בריבוע
של תטא 2, ועוד I סינוס תטא 2 קוסינוס תטא 2, פחות I סינוס תטא 2 קוסינוס תטא 2, מצטמצמים, מינוס I בריבוע סינוס בריבוע. מה זה I בריבוע? מינוס 1. אז מינוס I בריבוע זה 1, אז אני מקבל פה ועוד סינוס בריבוע של תטא 2. אז זה המכנה. כמה הוא הולך לצאת אגב? כמה זה קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע? 1. נכון מאוד. אוקיי. עכשיו בואו נראה מה אני מקבל למעלה. למעלה אני מקבל. אני אקטין את הפון טיפה כדי שזה ייכנס. קוסינוס תטא 1. קוסינוס תטא 2. ואיפה עוד יש לי עין? מינוס I בריבוע, אז זה פלוס סינוס תטא 1, סינוס תטא 2. זה הרכיב הממשי. אני אשים פה סוגריים יותר גדולים. ועוד, זה יהיה הרכיב המדומה, I. אז מה ברכיב המדומה? סינוס תטא 1 קוסינוס תטא 2. מפה, מינוס סינוס תטא 2 קוסינוס תטא 1, מינוס קוסינוס תטא 1 סינוס תטא 2. אז זה מה שאני מקבל למעלה, וזה צריך לזהות כזהויות טריגו ידועות. זהויות טריגו ידועות. ידועות זה לאו דווקא שזוכרים את כולם בעל פה, ידועות זה שיודעים לראות את זה ולהגיד וואלה, זה ראיתי פעם, ורצים לדף ומוצאים זהות של מה זה. ומסתבר שזה R1 חלקי R2. המכנה פה זה פשוט 1, קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע. ומה שהם מקבלים פה זה פשוט קוסינוס של תטא 1 פחות תטא 2. ועוד I, וזה סינוס של תטא 1 פחות תטא 2. זהו, זה מוכיח, זה מה שקיבלנו. חילקתי אותם, קיבלתי R1 חלקי R2, קוסינוס ההפרש ועוד I סינוס ההפרש, ובכתובה מקוצרת, סיז ההפרש. בסדר? ברור? אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים לבצע חילוק בהצגה טריגונומטרית, בקליפ הזה דיברנו הרבה, אבל מה שצריך לזכור זה שבשורה התחתונה, תסתכלו רגע שוב על הדוגמה הזאת, לחלק שני מספרים בהצגה טריגונומטרית, גם אם כותבים את זה הכי בפירוט, זה חצי שנייה. זה לחלק את הארים ולהחסיר את התטות. קל, אלגנטי, נחמד, מגניב. אוקיי.